זה די הלם, אני חייבת להגיד, ואני רוצה להגיד תודה רבה שבחרתם ברגע הזה. גם בשבילי זה רגע של פעם בחיים, ואני שמחה שחלקנו אותו יחד אי שם בשנת 2003. וזה האמת מאוד מאוד הפתיע אותי שזה נבחר לרגע הזה. אני כל הזמן מופתעת. למה אני מופתעת? כן, כי אני פשוט קצת קשה לי להאמין כל הזמן, ואני בהודיה. ואני מודה לכם על הבחירה. ועל זה שהצבעתם שוב, תודה רבה מעומק ליבי.